בחורף יש בערך שבועיים של חופש ואין שום בית ספר, אבל בעיה שחוזרת בכל דור ודור היא איך מבלים בו בכלל. לבנות כאן איגלו עד השמיים, לטפס על הר מחושב, סולם לירח עשוי משלגון או אולי איש משלג שאף זוהר צפוני ניצור וגם נקנוש הפוך סללומים על הישבן. זה ממש קול! יריד חופי מגניב בשלג נשתולל עם החבר'ה נביא כמובן החלקות? כמו שתראו עוד הרבה אירועים יקרו לפני הלימודים. קדימה בני! תישארו עם פינס ופרב איתם עושים חיים. תישארו עם פינס ופרב איתם עושים חיים. אמא! פיניאס ופרב עושים שיר פתיחה של ספיישל חורף!